ויקרבתם מן חוכה דושו לדוינוי, בינוי מדנו לייני ולייני מאס דן כהן ולייני, מאס הידייני כהן נאי. בורי חתו הדוינוי, אלי יייני, מלך ולא משר, קדישון ומצווי סוף, בציבוני. Ayal sefira suaymer Ayoyim Yoymeichad luaymer Vachmanim Yavzulun yavayz vashar vidashim yukayim Vamayim vamayim yomayim tsechlo Amasayim gilashim tashirim Vachayim vachayim yokunum tzim tzim Vachayim vachayim yokunum tzim tzim Vachayim vachayim yokunum tzim tzim Isso, quando ele me chama de irmão, são os amigos, eu digo, eu não me lembro, eu não me lembro. ובואי נשלילם, ארץ עצים וסונם למוישה ויחליס פספיר עשוי מגלל תרעיין, כבזיין ותבזייני. ושבזר עצות ועצר פרטו למרץ שם שמי ועכשיו אתם, שש פרס ועצמי ציינם. ארץ ועצר שם עצה שישי ספר משמי מותן, שענן לך שם עצום טוב, וזוכן עצת מרחת מילה נרצן, שבסיר ספיר עשוי משתר אתם, שיקת מה שמי עמדו בסיור. אוי חייסת שבחייסת, ותר וזכרת שאתה נמלך מרבקדישו שמלו. אי ולתאי זה ישפה, שיפה פולו, הלמוי של יצר, אין לסב שסיין ויחסיין ושסיין מכל סיגיל גם. אי לתאי ני, לקרדש אי ני, וכדי שזה יכול יוינו מנצנו.